אומר הרב, לא יחזור להתפלל מספק. אפילו גם לא תורת נדבה. למה? תראה, ביום חול, אם אדם מדבר ביום חול, אדם ביום חול מסופק ומתפלל מנחה או לא, מה יעשה? מה אתם אומרים? מה יעשה? אדם מסופק, מתפללתי מנחה היום או לא? ביום חול? כן, לא. מתפלל או להתפלל? אם יש זמן, יש סבל, אם הוא יתפלל ויורך בבדלה, יתנה עצמו. תנאי. אם התפללתי מנחה, אז זה יהיה נדבה. אם לא, זה טוב ביום חול, למה ביום חול יש קורבן נדבה. בשבת אין קורבן נדבה. אז אם הוא מסופק להתפלל מוסף או לא, מה יעשה? תנאי, זה תנאי. אין נדבה. אחרי מי שמסופק, אם יתפלל מוסף או לא בשבת, לא יתפלל מספק שאין בשבת תפילת נדבה, כמו שלא מקריבים, קורבן נדבה בשבת. עוד הלכה, אם אדם בשבת, בראש חודש, הוא טעה ואמר תיקנת שבת וחתם מקדש השבת ולא אמר את הקורבנות, צריכים קורבנות של ראש חודש, שבת, לא אמר קורבנות, תדילג על הכל. אז מה יעשה הדבר הזה? יש פתרון, שיגיע לרצה, יאמר שם בלי חתימה, תמידים האלה, ונעשה קורבנות חובותינו לפניך, תמידים כסדרם, מוספים גילחתן, אומר את הדברים האלה, זה בלי עמד אצלנו. אמרת קורבנות, לפני רצה יגיד את זה, תקנה. עוד הלכה, עכשיו אדם, נגיד, הוא רוצה להתענות בשבת, תענות, הוא אומר, אני לא אוכל בשבת, לא אוכל כלום. מותר או לא? או לא אסור תאכל, עונג שבת. ותשמע, אני שמעתי צרות, בעיות, עם ישראל, אני מתפלל בשביל עם ישראל, אני צם בשביל עם ישראל. מותר לו או לא? צם בשביל עם ישראל. הוא אומר, אסור להתענות בשבת, אפילו על צרות וגזרות קשות. ואם מתכוון להתענות, אסור אפילו מתענה תענית שעות, גם לא. ההלכה אומרת, ימהר לאכול אחר התפילה קודם שיעבור 6 שעות מהיום. ואסור אם הוא לומד או מתפלל, בשביל זה הוא מתעכב. הוא אומר, שמע, אני רוצה ללמוד קצת תורה, ללמוד תורה. אבל עבר הרבה זמן מהיום, אסור. לכן שליחי ציבור מוזהרים שלא להאריך יותר מדי בתפילה. בוא נעשה חשבון כזה. איזה שעה מתחיל היום, 4 עמוד השחר היום בערך? נגיד שעה... איזה? 4:15? 4:15, נעשה חשבון. 6 שעות כמה זה? 6:15? 10:15? עד 10:15, לפי זה יצא, לא יחכה יותר מ-10:15. איך אומר כאן? אומר, ימהר לאכול, כן, אחר התפילה, קודם שיעבור 6 שעות מהיום. וגם לכן אנשים מתפעלים היום לפעמים מאוד מאוחר, יכולים מאוד מאוחר גם. 12. אז שאלה פה מתקומתה, 10. בוא נראה, אומר כאן בהמשך, מישהו מכיר בזה או לא? ויש כאן תקנה, יפה מאוד. מי שיודע שיאריכו בתפילה עד חצות, צריך שישתה בבוקר קודם שחרית מים או קפה. טוב, זה לא מרוויחים את העניין של הסעודה, זה בשביל שהוא יצמא אולי. כן? זה גם שומר. אבל כאן הוא אומר כאן שאסור לאכול עד יותר 6 שעות מהיום. מאוד מעניין. ואני כמה אומר כאן למטה. אומר הירושלמי אומר את זה. אסור להתענות בשבת עד 6 שעות. הם פסקו הטור, שולחן ערוך. וכן כתב בתז, שעל כן שלא כדין עושים קצת קהילות שמתענים עד סמוך לחצות על הגזרות. השאלה שלי, הרי האדם הוא לא מתכוון להתענות, הוא לומד תורה, טוב לו, נח לו, למה נקרא שם איזה בעיה? מה הבעיה בזה? לא מתענה. צריך באמת לדבר את הדבר הזה, מה העניין שזה אסור. טוב, כשאדם חלום, פעם מספר לי מישהו, הוא שם בלילה, כבר ספר לי, הוא חלם ברמילן שהאש מתקרבת אליו, הוא חולם, הוא יושן וחולם, אש מתקרבת אליו, אש, הוא יוצא בחדר, הוא רואה את עצמו, בחלום, יושן, והאש מתקרבת אליו, הוא לא יכול לקום, הוא שומע את הרעש של האש באוזניים שלו, מתקרבת, הוא מרגיש שהוא נשרף, הוא מרגיש,
מזיע, ופחד, פתאום הוא קם, מזיע, פחד גדול מסכים. הוא כאילו נשרף אותו, ממש הרגיש את זה כחוש, כאילו נשרף. עכשיו בשביל אז זה חלום רע, הוא חלום אחרי שאדם חולים. אז אדם חלום כזה בשבת. האם מותר לו להתענות בשבת? בגלל שהוא חלום רע, הוא רוצה להרגיש, איך אומרים, אם יצענה, ירגיש יותר טוב. דואג על זה. אז כתוב פה, הרואה חלום רע בליל שבת, אין לו להתענות בשבת. אפילו אם החלום הוא אחד משלושה חלומות רעים שהוזכרו. מה זה חלומות רעים שיש? פעם אדם רע שנפל ספר תורה דברים כאלה, זה חלום רע מאוד. לא יתענה. אלא מה יעשה? יקדיש את השעון הזה ללימוד תורה, בקריאת תהילים, כפי כחום. וימנע משיחת חולין, ונרצה לכפר עליו. האמת, מרן אומר, יש חלום שתענה. מרן אומר הצעה, היום כנראה אנשים חלשים, לפעמים אני עושה את זה, מה אומר, עדיף שילמד תורה, ישמור על הפה שלו, יקרא תהילים, ויכפר עליו. אבל אם ליבו דבר הרבה יותר, הוא לא יכול, הוא מרוכז, הוא חייב להתענות, חייב. נפשו עגומה מאוד, מצטער צער גדול, ומותר לו להתענות בשבת. כל היום יושב בבית הכנסת, יעסוק בתורה כפי כוחו, עד שיקרא עוד דברים. אז לא סתם. חלום רע באמת, זה לא סתם. אני יודע, אבל זה עליו שיש. לכן, צריך אדם באמת לעסוק בתורה. התורה שאדם לומד, היא מחזקת את הנשמה שלו, יש לו כוח. יש לו פחדים, זה לא טוב. אדם הולך ברחוב, מפחיד. לילה, יש לו בעיה, הוא מפחיד, מסתכל אחריו, לא טוב, זמן אותו, הוא מפחד, ולא לומד תורה, באמת טוב, יש לו מעצים, יש חוזק, יש ביטחון כבר זה. אין לו בעיה, הוא לא מפחד מכלום. צדיקים תראו אותם, תמיד מרגישים כוח כזה, משהו מיוחד. עובדיה, זה אריה. למה? התורה שבאמת מחזקת אותו, תהיה לו כוחות, רוחניים, אין לו פחד מכלום, ממש ככה. איזה סיפור עם זה רב אחד גדול, אופטימיסט נראה לי, אני לא טועה, שזה בא אליו איזה אחד, רצה להרוג אותו. בא אליו ומעורבים אותו, איים עליו. אמר לו, בוא תראה בי, פתח קרא, בוא תראה בי, אמר לו. הוא ראה את זה, ברח. שהיה כזה אומץ של האדם, ברח. התורה מחזקת את האדם, האדם לומד תורה, יש לו כוחות מקבל. הוא בא מנה שאדם לא עושה מצוות, לא לומד תורה, מה קורה לו? נהיה חלש. התורה עושה לו יותר חלש. הוא אין לו כוחות נפשיים, כן? מרגיש גיבור, אבל לפנים הוא לא. אני זוכר היה פעם מלחמה שהיה סקאדים. זוכר ידע שכבר לא אשכח את זה. הייתי באיזה מקום, היה רופא, בא אליי. בוכה דמעות. היה הזקות שלו, אתה הסקאדים, היה הזקות. לא, זה... היה פחד להיות במדינה. הזקת, לא רק בדיוק, כל הארץ הזקות. כל הארץ הזקות, סקאדים, רופאים, מעיראק לכאן, משהו מפחיד, כל סקאד, כמו החדר הזה, משהו ענק. הוא בא אליי, הוא בוכה, הוא היה, אשתו הייתה במקום אחר, הוא היה במקום אחר. הוא התחיל לבכור את הילדים שלי, היה אשתי, הוא בוכה כמו תינוק. רופא שצריך להיות אדם חזק. למה? מצוות, אדם מרגיש חולשה, שיש פחד, נהיה נמס. יש לו אמונה, בכל מצב יש לו כוח. לא מפחד בכלום. זה הנקודה, שהתורה מחזקת את האדם. לכן אומר הרב, שיתענה וילמד תורה ביום הזה ויכפר לו הכל בעזרת השם. עכשיו, מה הנקודה? אז לא נגמר בזה. אחרי שהוא עושה את התענית, אחרי שבת, יש לו חיוב להשלים את התענית הזה. הוא אומר ככה הרב, הוא אומר כאן, הנה, הוא אומר, וצריך להתענות ביום ראשון לכפר על מה שביטל לו שם. זה ככה, הוא התענה, הרי מה, הוא חלם בלילה חלום רע, נפשו עגומה מאוד, לא מרוכז. הוא תענה כל היום, הגיע לילה, שבת, עשה הבדלה, אוכל. ומחרת הוא תענה עוד פעם, תענה. כן? לכפר על מה שביטל לו עונג שבת, הוא ביטל לו עונג שבת, יכול להיות. אז צריך לכפר על זה, עוד תענית יום ראשון, ושב ורפא לו, ואם קשה לו ביום ראשון להתענות, תענה יום אחר. אבל חייב להיות, זה נשלמה על מה שלכפר על מה שהוא עושה. לא אומר כבוד הרב. אז אתמול ראינו, דיברנו על צדעות לך לגבי השיקור, דיבור פה, אמרו, אם אתה ישתות יין, לפני המנחה וכו', אז בואו נצדרות לכם פה משהו, נדבר על זה כאן, אולי בשביל עבורה גם שתיים מדברים על זה. בואו הייתי כף לכם בבית, אבל נראה, לא משנה. זה מרן מפורש.
זה בצדיק ט', צדיק ט', הלכות תפילה. מרן כותב פה, צדיק ט', זה סעיף, אני אגיד לכם תכף זה סעיף, זה נמצא בדיוק. זה הסימן הזה סעיף, נקרא דין שתוי ושיכור לתפילה, פה ג' סעיפים. כותב הרב, שתה כדין רביעית יין, רביעית, אל יתפלל. אסור להתפלל עד שיסיר עיונו. אדם שתה, היה באיזה מקום, יהיו לו כוס, מה זה רביעית? כוס רגילה, טיפה יותר מאמצע, מחצי עם כוס חד פעמי, זה רביעית. שתה רביעית, אסור להתפלל, עד שיסיר עיונו. אם שתה יותר, אם הוא יכול לדבר בפני המלך, מתפלל תפילתו תפילה. אם הוא יכול לדבר בפני המלך כבר מצב שגרוע, אז תפילתו תועבה שם ישמו. זה כבר גרוע, לא גרוע. אחרי מה שרצינו לדבר כאן, תפילה, שתה רביעית. משנה ברורה אומר כאן, ונראה דו הדין כל שאר המשקים המשקרים, שתה ערק, קוניאק, כל מיני דברים כאלו, כפי מה שכתב התז, כן, לגבי עשר כפיים. אז אומר כאן, דווקא אם שתאום בבת אחת, אבל שתי פעמים, או שמזגו במים מעט, אז מותר. ואם שתה יותר מרביעית, תמיד זה אסור, בכל אופן, בין שמזק לא מזק. שתה חצי, יותר מרביעית, תמיד צריך לצור להתפלל, עד שיסיר את העניין שלו. אז כמה זמן זה? כמה זמן זה? שאלו כאתמול. אז ראיתי כתוב פה, והכף החיים מביא פה, אני מביא את זה גם פה או לא. עוד דבר אומר, ואם רגיל לשתות הרבה ואינו שיכור ברביעית, תפילה אחי, לא יתפלל לך תחילה משתה רביעית. תחילה לא יתפלל גם זה החידוש. אומר רבי יוסף, זה בלי כסף. עכשיו, כמה זמן יכול לחכות? שעה, חצי שעה, רבע שעה, 20 דקות, כמה זמן יחכה אחרי ששותה יין? קצת פעמים מנחה עכשיו. אז פה הייתי מביא, כאן פה הוא לא מביא את זה, כף חי הייתי מביא את זה. הוא אומר, כי אני לא לי 20 דקות, נאמני, נראה עוד פעם את זה. פנים. הוא יהיה 20 דקות בערך, הוא אומר כאן, זה הזמן שיחכי, לפחות 20 דקות. אני רואה את זה עכשיו. זה מה שהייתי פה, 20 דקות בערך, הוא אומר, זה הזמן שאפשר לחכות, צריך לחכות לפחות, ואז יכול להתפלל ממך. הוא אומר כאן. טוב, זה מה שרציתי להראות לגבי. עכשיו, נמשיך על איפה שהגענו, דיברנו על אדם שראה חלום רע בליל שבת, וצריך להתענו, אז אומר הרב לכתחילה, הוא אומר, לכתחילה לא יתענה. עדיף לכתחילה שאותו זה ילמד תורה, לשמור על הפה שלו, יקרא תהילים, וכל... אם הוא רואה שהוא לא מורכז, יש לו עגומה, הוא לא יכול, הוא חייב להתענות, יתענה, וילמד אותו עם תורה, יקרא תהילים וכו', ויעשה אחר כך תשלום תענית ביום ראשון, תענה עוד פעם. תוכל בלילה כמובן. כן, זה מה שראינו פה. עכשיו, אומר הרב, דבר מאוד מעניין, תראה איזה הלכה. אדם חלם חלום, שבא לו בחלום, וציוו אותו בחלום. אמרו לו, תשמע אדוני, תעבור איזה איסור קל מהתורה. אסור לו לשמוע על החלום זה, בין שחלם הוא בעצמו, מי שחלמו עליו. חלומות, רק ברמינן, לא מורידים, לעזור איסור מהתורה. מי כתב את זה? מי כותב את זה? יקות יוסף מביא את זה, אני לא מביא מקום. מי? יקות יוסף? כן, יקות יוסף. ודאי, מביא את זה מקדמונים, אבל מה הוא כתב להיום? עוד הפעם. הוא אומר, אם חלם שמצווים לו בשמיים להתענות בשבת, או לעבור על איסור קל שבקלים, מהתורה, אפילו קל שבקלים, כן, כל איסור, ודאי. אסור לו לשמוע על החלום זה, ושחלם הוא בעצמו, פשוט, אבא שלו ציווה אותו, בני היקר, עשה טובה, קח את המוקצה הזה, תעביר אותו. אבא, אסור לו גם מוקצה,
ככה אני מצווה אותך, אתה מצווה כבודי, כבוד האיברים, מצוות עושה מהתורה, נכון? תקח את הקבוק זה. אבל זה גם אתה מצווה. אתה מצווה אסור לך לגוע בזה, איך אתה מצווה אותי? אסור לשמוע. דבר שזה איסור, אפילו דרבנן, לא ישמע בקולו. ושבתותי תשמורו, אני אש. צריך לדעת את זה. אסור לבכות בשבת, לא להביא את עצמו לשום צער. היה סיפור עם אדמו"ר אחד. יש הרמב"ם אומר שהיום, בזמנו של הרמב"ם, לא היום אפילו, כן. בזמנו של הרמב"ם, כל החלומות, כל זה, אדם לא צריך. שים לב עליהם. נכון, נכון. מאן דלא קפיד, בדיוק. וקפדנן בעד. נכון, נכון. ולכן גם היום, גם כל מיני סימנים, יצא ככה... בדיוק מה שרציתי להגיד לך, בדיוק הדבר הזה, הדבר הזה. כל הדברים האלה, להוריד אותם. נכון. חלומות שם ידבר. חלומות טוב? חלומות שם ידבר, הוא אומר. נכון, אמת. אפילו, לא רק חלומות, חלומות. אפילו אם הוא רואה איזה סימנים, איזה משהו. כן. יש, אני אגיד לך משהו. יש אנשים מסוימים, אני מכיר אנשים מסוימים, יש כל מיני, כל אחד מאיכשהו מנהג, נוהג, שנגיד נפל להם איזה, נגיד, מספריים, אומרים, יהיה כך וכך. נפל להם מזלג, יהיה כך וכך. אני מכיר, וזה קורה להם, זה קורה להם. למה זה קורה להם? אז תראה על מה שכתוב. מה זה הרבה, וככה זה נהיה. כתוב, והתורה לא תנחשו, לא תנחשו. מה שקורה, הגמרא אומרת עבודה זרה, דבר מאוד מעניין, תראו מה כתוב בתורה. כתוב בתורה, הבאתי לכם משהו כזה, חולאים נאמנים, חולאים נאמנים. מה זה חולאים נאמנים? חולי נאמן, החולי נאמן. אומרת הגמרא, נאמנים בשליחותם. אומרת הגמרא ככה, שהשם גוזר על האדם לקבל איסורים, הוא גוזר עליו, נגיד הוא גוזר לראובן, שיהיה לו איסורים ביום פלוני, בשעה פלונית, על ידי דבר פלוני, הכל כתוב לו. ואם יצאו ממנו הוא משביע אותם, שיצאו ממנו נגיד עוד שבוע, יצאו ממנו, משביע אותם. עכשיו, הם מכניסים אליו איסורים, פתאום אדם הזה יש לו איסורים. פתאום הוא אומר, אומרים לו, תשמע, יש עבודה זרה פה פלוני, תלך תשחווה אליה, תבקש ממנה, היא תרפא אותך. לך לערבה, פלוני, הערבה הזה, שם, כל מיני דברים לא טובים, שלא צריכים ללכת אליהם, הוא ירפא אותך. תסתכל בקפה הזה, כל מיני דברים כאלה, לא טובים. הוא הולך עושה את זה, והוא הולך בדיוק באותו יום שהשם השביע את אותם איסורים שיצאו ממנו, באותו יום. עכשיו, הוא מגיע לשם, אומר, הפסל, לא דוד, תעזור לי. עכשיו, הם לא רוצים לצאת החוצה. הם אומרים, מי יצא החוצה, יחיל לשם. למה? מה כולם יגידו? למה הוא נהיה בריא? עבודה זרה. כי העבודה זרה עזרה לו. הנה, הוא התפלל לעבודה זרה, והוא נהיה בריא. לא רוצים לצאת. הוא אומר להם, השם, אני משביע אתכם לצאת. אז הם נאמנים בשליחותם יוצאים, בעל כוחם יוצאים. נאמנים. אז מה קורה? כולם חושבים שהעבודה זרה עזרה לו, ובא האמת, זה גזר הזה. אתה יכול להגיד אותו דבר גם פה. אדם נופל איזה משהו ברצפה, הוא אומר, יהיה כך וכך. הסדרה אחת עוזרת לו שיהיה ככה. וככה הוא עושה, ככה הוא חי. זה נקרא לו תנחשו השם ישמור. אסור לנו שום דבר הזה. אין מה, יש תורה. יש לנו הלכות, תורה, הנהגות, גדולי תורה, שואלים כל דבר. לא אומרים מעצמנו, אם ייפול ככה יעבור תחדול שחור, סימן ככה וככה ספחילה. מה זה חדול שחור? הוא קורא לבוא, הוא מנהיג את העולם. לא להאמין בזה. כשאתה מתחיל להאמין, נתפס בזה, ומתאים אותו, סטרח מטעה אותו, ואז הוא ככה חי. חי על ידי הפי התומה שמשם. צריך לזהר עם זה מאוד, לא להאמין כלום. ברוך השם, בדור שלנו כל כך ירוד, שכבר לא מאמינים, לא בזה ולא בזה ולא בזה. לא מאמינים בשום דבר. אז רציתי לספר איזה סיפור לידי אדם שאמרתם, אסור לבכות בשבת. היה איזה אדמו"ר אחד, אדמו"ר גדול, שבר מינן, ממש בקצת שבת הסבירו לו שבנו בר מינן נפטר. הוא לא הודיע את זה לאף אחד, לא לאשתו, לא לאף אחד. והשבת הזאת עברה אצלו, אנחנו אומרים, כמו כל שבת, בשמחה, בשירים, מאכל, סעד, הכל, לילה ולעילה. ממש, כל הסעודות, הכל טוב, יפה, לא, שפירים, הכל, שמח. דמעה אחת לא יצא למה, כלום. אפילו אברהם, כתוב אברהם שלח לו בנו, עין בוכה ולב שמח, היה לו דמעה. זה לב שמח, אבל היה לו דמעה. הוא בן אדם. אבל הדבר הזה, איך זה קרה פה, הוא לא בכה. לא ראו עליו כלום. בקיצור, אולי הוא בכה, אבל שמו לב, לא יודע מה היה. אבל לא הרגישו עליו כלום. כשהגיע צמצה שבת, צהר גדלה, התחיל לבכות בבכי ועשה לו אבלות. אמרו, למה לא בכית לפני כן?
שבת ניתן לעונג, אסור לבכות בשבת, שבת צריך עונג. יהודי צריך דעת, יש לי אחר כך את השכל בראש, אני עובד לפי מה שכתוב, מה שמותר עושים, מה שלא מותר לא עושים. בשבת אסור לבכות, אני לא בוכה בשבת. זה כוח לא קל, שלא נדע מצרות, אבל אדם, אנחנו צריכים לפחות להשתדל טובה שאפשר לעשות את מה שהתורה אומרת. אומר הרב, יש שולחנו ערוך ומיטה מוצעת יפה ומפה פרוסה כמו בסעודת הלילה. יברך על היין בורא פרי הגפן ונקרא קידושה רבה, זה בבוקר. ונהגו לומר קודם הקידוש מזמור לדבר השם יתעורר לו יחסר אם תשיב משופט רגליך שאומרים לישראל, כל הפסוקים האלו וקריתו את ידיו, יבצע לחם משנה כמו בלילה ויסעוד. גם בבוקר, בקידוש של בוקר צריך שיהיה במקום סעודה. גם כן עושים ככה קידוש? מה? מזמור לדוד, השם לא יתעורר יחסר, עושים גם? אני עושה. בסידור כתוב. לא יודע מי עושה. אני שואל. מי? עולם הישיבות. הישיבות. טוב. כמה שאתה נקרא. הזקנים האלה אומרים מזמור. תאמין, זה רק רווח, כולו רווח. כמה זה מכניס יראת שבת. בדיוק. אני לפעמים, שהייתי פעם, התארחתי פעם מאיזה מקום. תשמע סיפור. התארחתי פעם במקום בליל שבת. אבא, ראש הבית, רוצה לעשות קידוש. אתה יודע, לפעמים מתעכבים, עושים סלטים, עושים דברים. הוא רוצה לעשות קידוש. מחכה, קצת היה קרקס, קצת תרגז וזה. אמרתי למה, בשביל מה? אני, יש לי טיפה סידור. אתה יכול לקרוא פסוקים בלי סוף. הם עושים עד שקורא, אני קורא, יש לי מה לקרוא חסר. יושב וקורא זוהר, יש חסר מה לקרוא. זה כל רווח גדול, מה תעשה יום שבת? רק תוכל תשאל נגמר הסיפור. שבת צריך, זה הנשמה שאדם צריכה את זה. זוהר, איזשהו כל הפסוקים, זה מרגיש טוב עם זה. אז אתה צריך להתרגש, יעשו מה שאתם רוצים, אני אקרא את זה שלי, יבוא, נעשה. אדרבה, שאומרים שאתה קורא, הם באים מהר, ככה זה הולך. יצר הרע רוצה להפריע. בדיוק ככה זה הולך. אז אומר הרב, גם בקידוש של בוקר צריך שיהיה במקום סעודה, ושלא יטעום כלום קודם הקידוש. כמו בקידוש של ליל שבת, שאף על פי שקידוש היום הוא דרבנן, בבוקר בלילה זה קידוש דאורייתא, בבוקר זה דרבנן. עם כל זה, כמו שתקנו החכמים, תקנו כעין מצווה של תורה. לכן אדם לא יטעם. כן, הם אומרים, שמע, רוצים צמא. צריך לדעת, אין להם בראש הזאת, לא תשתה יותר. אדם בן 13 כבר יכול, איך אתה צם? איך צמים? צם, תשתה, מה בעיה לחכות כמה דקות? לא דבר גדול. אומרו, מותר לשתות תה או קפה אפילו עם סוכר קודם תפילת שחרית. לא אחרי שחרית, לפני שחרית יכול לשתות, כי לפני שחרית הוא לא תחייב בקידוש. קידוש הוא מתחייבים רק אחרי שחרית. לפני שחרית לא תחייב בקידוש. אז אם ככה יכול לשתות קפה או תה אפילו עם סוכר קודם תפילת שחרית, ושעדיין לא חל עליו חובת קידוש. וטוב להחמיר שלא ימזוג הקפה עם חלב. אלא אם כן הוא אדם חלש, שתחזק אותו וכו', אבל ככה סתם לא ישתה קפה עם חלב, אלא קפה בלי חלב לפני שחרית. מותר לתת עוגה או פירות לקטן בשבת קודם תפילת שחרית. עוד פעם, קטן לפני שחרית. לא מדובר כאן אחרי שחרית, קטן לפני שחרית, וקודם הקידוש, בפרט במקומות שמעריכים בהם בתפילת שחרית ונוסף של שבת. אבל אדם שהוא חולה, שהרופאים ציוו עליו לאכול מיד בבוקר קודם תפילת שחרית. נכון שיקדש תחילה, בגלל שהוא חולה, הוא חייב לאכול בבוקר מוקדם. נגיד, אמרו לו שעה 5 בבוקר צריך לאכול, דוגמה, סתם, לאכול. אז אדם הזה, התירו לו לפני שחרית, יקדש, זה אחר הזה, יש לו כאילו היתר לאכול עכשיו, זה אצלו, אחר קידוש, צריך לאכול. זאת כמו אדם מרגיש שאין לו היתר לקדש עד שהוא יתפלל שחרית. אבל הוא, זה הזמן שלו. יכול כי הוא חולה, וישתה כמלון לוגמיו, ואחר כך יאכל פת תעוגל לכל הפחות כזית, ושיוכל אחר כך להתפלל בלי פקפוק. יחזור ויקדש גם לאחר התפילה. תראה, הלכה מנות העץ. קידוש אחד לפני כשבוע. גם אנשים אין להם, אסור להם לאכול ולשתות קודם קידוש בליל שבת, אבל ביום השבת, אם האנשים האלה רגילות להתפלל שחרית דווקא, כן?
אז מותר לשתות לפני התפילה, לא אחרי תפילה, לפני התפילה. אם אינן רגילות להתפלל שחרית, אסור להם לטעום. ברגע שהן קמות מהמיטה לא תאומות עד אחר הקידוש. יש אומרים שבכל אופן מותר להם לאכול לפני קידוש של שחרית, וכן אישה מנקת וכדומה יכולה לסמוך על דבריהם. אז ככה, אישה שהיא בריאה ואין לה שום בעיה, ודאי שלא תשתה, לא תאכל כלום עד אחר קידוש. אפילו שהיא... שלום עליכם. חיים שלום. אז אם היא מתפללת שחרית, תאכל לפני שחרית. אם לא מתפללת שחרית, לא תאכל בכלל. אם מנקת, חלשה וכולי, פה התירו לה לאכול לפני הקידוש. כן. מן הדין מותר לאכול אכילת עראי כגון פת עד קבצה ופירות אפילו הרבה בלי קידוש בין שחרית למוסף. בין בשבת, אדם מתפלל שחרית, עכשיו הוא רוצה לאכול פירות, לפני מוסף, עוד מעט מוסף עושים, פירות, משהו. אז מן הדין, מותר לאכול אכילת עראי, לא קיבה, כגון פת עד קבצה ופירות אפילו הרבה בלי קידוש בין שחרית למוסף, בין בשבת בין בימים טובים, ואפילו בראש השנה גם קודם התקיעות, ובסוכות קודם נטילת לולב. מכל מקום אין להקל בזה אלא לאדם חלש, לא יבואו מנהגים, כולם נוהגים את זה ביחד, קהילה אחת שלמה. אדם שהוא חלש, יקל לו. אדם רגיל בריא. אז עכשיו זה שים נחלה, אני זוכר בחוץ לארץ. כן, כן. בשמחת תורה, אחרי שחרית היום מחלקים פירות בערב. וכולם? כולם, עובר עם פירות יבישים, לא היו סוכר. פירות יבישים לערב ונותנים לכולם ועושים לחיים. אתה רואה שיש להם על מה לסמוך. יש דעה כזאת. אסור לזלזל סתם להגיד. לזלזל אסור. אני אגיד לך את האמת היא, העניין של אדם לא יודעת הלכות, הרבה פעמים הוא גורם הרבה בעיות. סיפר סיפור לאדם אחד היה בחוץ לארץ, התארח אצל אדם מסוים, אתה מתחכם הוא מספר, והוא מחלו בשבת. הוא רואה שהאדם הזה בורר באמצע הסעודה, בורר, זה מה שהוא לא רוצה, שם פה, בורר. מה זה? מה שעולם? זה איסור מהתורה. פסולת מאוכל לאלתר אסור? מה שהתירו אוכל מפסולת, לאלתר מותר, אבל פסולת מאוכל אסור. לא הבין אותו. מה עשה זה? בסוף הוא התברר, אחר כך זה הוא הבין, יש כמה לקלקל בזה, לא שזה מותר לקרדים. יש אומרים, אם מוצאים מעט אוכל עם הפסולת, או יש אומרים, יש דעות כאלה ברמב"ם, הרבי דוד הרמב"ם אומר על הרמב"ם שפסולת מאוכל לאלתר מותר. איך הוא אומר? הרב מציון כותב שהיא מזיז את הצלחת. רגע, עכשיו עוד דבר בי. יש כמה יתרים בזה, זה לא שזה... בברם, במרוקו שהיינו נוהגים לשתות תה. ממש לוקחים מהקופסה ושותים. לא היו מרטיבים אותו לפני שבת. היו שותים תה ישר. אז מי שיסתכל יראה זה כמו בשם. אבל זה לא נכון. התה הזה הוא כבר אפוי. כאילו, קלו אותו לפני, בישלו אותו לפני כן. בישלו אותו, כן. ולפי מרן, אין בישול אחר בישול ואין בישול אחר אפייה. אפייה ואפייה, נכון. ואנשים באו חדשים שלהם, אני זוכר עוד הייתי קטן, שבאו וזה מחמירים, אומרים צריך לטרטב, להרטיב אותו במים רותחים לפני שבת. והסתכלו על אלה בעין צרה מאוד, כאילו חס ושלום, זה חשוב שלנו את ההלכות. בן אדם כמה צריך לדעת הלכה, שלא לחשוד בשני. נכון. עכשיו גם קפה אותו דבר, לפי מרן. נכון, מותר. בכלי ראשון מותר. באמת, נכון. הייתי פעם בדרשה של הרב עובדיה, זצ"ל, אבל הגמור הזקן, תשמע, כן, כן. הוא מאוד מחמיר בשבת. אתה יודע, מאוד מאוד מחמיר, הוא אומר גם קריסטים, יש דברים בערך, קשה להבין אותם. אבל הם יוצאים ביד רמה. יד רמה. בסדר, אבל ברוך השם שיש לנו מרן, תשמע, איך היית יכול להתרחץ בתשעת הימים, לא היה לך שום דרך. אם לא מרן שאמר שבוע שחלמו, תראה, אתה יודע כמה הציר. ודווקא כשהוא היה בלסי ארץ חמה, תראה, ברוך השם שיש לנו את זה. ואני זוכר שהזכרת לי שהרב עובדיה זצ"ל אמר את הדברים האלה. אמר, הם ישתו קפה קר, איך הוא אמר. אשכנזים ישתו קפה קר, אנחנו נשתה קפה רם.
הוא ידע את לחוש הומור, הרב עובדיה, בצלאל. כן. הוא אמר, הם ישתו קפה קר, שעשו להם כוס שלישי, אנחנו עושים כוס, מותר, אין בישול אחרי קלייה, אין, זה, מותר לנו לעשות, נעשה ככה. תראה מה זה, כמה צריכים לדעת, הלכה. אתה יודע, גם בטרפות אנחנו נתקלים באנשים השנה זה לא טוב. טוב, עד כאן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, כך ידבר להם תורה ומצוות שנאמר. אדוני חמץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר, יתגדל ויתקדש